אירוע הגשם של החורף הזה היה אירוע חריג והספיקות היו גבוהות מאוד. בפארק איטליה עברה ספיקה בערך בסביבות 400 קוב בשנייה. לכן זה הביא איתו המון פסולת מצד אחד, והפסולת נתקעה על העצים, ומצד שני זה עקר הרבה מאוד שלטים, ריהוט והסיע אותם לים. בגדות של הנחל היו המון גלישות קרקע. מתחת לבמה בכל הסיבוב יש גלישת קרקע כבדה מאוד שצריך לתקן אותה ולייצב אותה. בשביל נחל, בשביל האספלט, קטע של כ-500 מטר, השביל נגרף, נסחף ונעלם. אנחנו עבדנו, שדרגנו את הקטע הזה, כי אין ברירה, חייבים לעשות את זה מהר, כדי שהנזקים לא ימשיכו להתרחב ולגדול. יש לנו גם בעיות בטיחות בקטע הזה בעקבות הגשם והנזקים הגדולים. אתרי משחק או ניזוקו או התלבש עליהם פסולת שצריך לנקות, או שצריך לתקן את המדרגות שכבר נהרסו ונרכבו. וכל זה מצריך מאיתנו המון השקעה גם בנושא של בטיחות. הפארק נראה די יפה בסך הכל, אבל עדיין יש המון עבודת ייצוא, המון עבודת פינוי פסולת, ויום יום יש עשרות אוטובוסים, ולפעמים זה גם מאות אוטובוסים, עם אלפי תלמידים ואלפי מטיילים שבאים ולבקר בפארק איטליה, בגשר עצבים.